אחיו של איוון נותר בחרקיב החרבה שכבר נשלטת על ידי הצבא הרוסי. אנחנו גם שבועיים פה לא ישנים. אבל אשתו ובנו הצליחו להימלט מן התופת. אני לא יודע, כי אמא שלי לא ישן, היא קמה בלילה, מסתכלת חדשות ו... לא יודע. ועכשיו עם ההחלטה להקל על כניסתם של פליטים לישראל, איוון מקווה להביא אותם ארצה. קנו כרטיס מחר לערב, אבל אני לא פתוח שהם עולים למטוס עכשיו, כי אנחנו עוד לא קיבלנו את האישור. לאחר ההחלטה לשנות את מדיניות הכניסה לישראל שעליה הצהירה אתמול שרת הפנים איילת שקד, אלפי ישראלים ממוצא אוקראיני מקווים כעת להביא הנה את קרוביהם. נכון להיום אנחנו יכולים לומר שבישראל גרים אזרחים ותושבים שמוצאם באוקראינה במאות אלפים, לכל אחד מהם בוודאי נשאר קרוב משפחה באוקראינה והוא דואג לו, והוא רוצה להוציא אותו לשהות עד שהמלחמה תסתיים, לכן המספרים יכולים להיות מאוד גבוהים, והשאלה היא האם מדינה ערוכה לזה. גם אם המתווה החדש, לא בטוח שהכניסה לישראל תהיה קלה כל כך. אני רואה שמדינה עושה הכל שאנשים לא מגיעו לארץ, גם אנשים את הקרובים. לא סתם אנשים. הם צריכים להוציא את הטופס, לשלוח אלינו שאנחנו צריכים לחתום אותם. בלי מחשבים, הם לא, בדרך כלל לא יושבים במקום שהוא עם חשמל, עם מחשב, כאילו, כל מה שאפשר לעשות זה בפלאפון. אני נשוי לאישה אוקראינית שכרגע היא נמצאת בבלגיה. בבריחה, היא אחותה ושתי ילדים קטנים. גם האור שמנסה מתחילת המלחמה להביא ארצה את אשתו סבטלנה ללא הצלחה, מקווה שעכשיו יוכלו להתאחד סוף סוף. הן מתארטרות ממקום למקום, מדירה לדירה, מבית מחסה לבית מחסה, ואני בעלה, שאני רוצה להביא אותה לפה לארץ ואני לא יכול. אני לא יודע למה, משרד הפנים, משרד החוץ, משרד הקליטה, שיעזרו לי באיזשהו דרך להביא את אשתי לארץ. מי גר פה? מי ישן פה? לוליטה. לובה. לוליטה היא לובה. אידי סודה פז'לסטה. במלון דן פנורמה בתל אביב, גם היום עדיין שוהות עשרות פליטות וילדיהן. על פי דיווחים של פעילים המסייעים להם, מאז אתמול ישנה ניסיונות לגרשן. יא בז'דס אוקראיני, זוות מניה לוליטה, יא פריחלה קרוצטניקה, כתורי יוז'ה ז'וות נוגה ליד ישראלי, אני, и просила у них поддержку, они согласны, чтобы меня приняли, и я у них буду жить. У нас негде, у нас все разбито, негде оставаться, поэтому приехал. Мы сами уедем, когда закончится война, без проблем. Я не думала сюда ехать, мне было жить прекрасно на Украине, я люблю свою страну. Но такое случилось, прошу вас. יש אנשים שמגיעים לכאן מאוקראינה ואנחנו מסרבים אותם, ואנחנו נסרב אותם בכל מקרה. למשל, אנשים ששיקרו בגבול, למשל, אנשים שהיו פה בעבר כבר שבחים, הפרו את הוראות החוק שלנו ועכשיו מנסים לחזור לפה מחדש. עדיין לא התפרקנו מחובתנו לשמור על שערי של מדינת ישראל. בישיבת הממשלה נמשכו היום העימותים בסוגיית הפליטים. ראש הממשלה בנט בחר לשים דגש על קליטת זכאי חוק השבות. אנחנו נערכים בימים אלה לקליטת עולים וזכאי חוק השבות. עם כל הכלים, עם כל החבילה שהמדינה צריכה לספק לעולים, סל קליטה, סיוע בדיור, חינוך, מראש ובראשונה חיבוק גדול. אחרי המסע הארוך לגבול והמאבק לשחרר את ולריה וסבתה, היום בביתה של חברת המשפחה מרינה הן מתחילות להרגיש קצת בבית. זה התחיל עוד מאתמול. אתמול היו פה הרבה אנשים, חברים והכל. עשינו באמת ארוחה כזאת משמחת. עכשיו כבר אפשר להתחיל לנשום לרווחה. עוד אלפי ישראלים מקווים היום להביא את קרוביהם למקלט כאן בישראל, הרחק מהקרבות באוקראינה.